ביקורת לקוח סמוי, סניף הוד השרון, בנק לאומי. כל עובדי הסניף, כל מי שמטפל בי, כל כך אדיבים, כל כך מקצועיים, מאפשרים לי גם לשלוח מייל, אני מקבל גם תשובות במייל. אין זמן המתנה ארוך כמו בבנק דיסקונט שאתה לא מצליח בכלל להגיע אליהם. אז לכן עברתי בגאווה מבנק דיסקונט שהייתי לקוח VIP מאז שנת 72, ומעכשיו ועד עולם אהיה לקוח של בנק לאומי סניף הוד השרון. יישר כוח.